בוייס ישראל, איך זה הולך? העיקרון בדבור היא שאתה יושב עם הגב בעצם מסובב לזמרים. אם אתה אוהב מה שאתה שומע ואתה מתרגש, לוחץ על כפתור, מסתובב. אם אתה מסתובב עם עוד מנטורים, כמו שרית, רמי או שלומי, אז אתה בעצם מתחיל לריב איתם כדי לקבל את הזמה שאהבת. בואו לא נשכח את הבנדן שלו והסינטי גיטרה הנוראית. זה האיפור שלך. והיפה שמי שמחליט זה הזמר, זה לא אנחנו. הבחירה שלי... ואני אוהב את זה כי זה כזה אנטיקוסיות וחתיכים. הזמן מסומן לי, זה הקול שלי או שלך. כמה צריך להיות בקול שאתה שומע ככה שהכיסא הפוך, שיגרום לך להסתובב? אני יותר אוהב קולות לא ענקיים, לא מצ'ויסטים, זיופים, לא כזה אכפת לי שעם הזיופים. נופל לפני שהוא שוקע. נשמע מזרחית, אביב? שמעתי תמיד הרבה מזרחית, אני שומע. כן, כן, אני בטוח לכל הז'אנרים, אבל אף פעם לא ישבתי מול שרית חדד, בטח לא ליד גואטה. מה תהיה מוכן לעשות בשביל להתמודד טוב, שאתה לא המנטור היחידי שהסתובב עבורו? אני יכול רק להסביר לו למה חשוב לא לבחור בי. למה חשוב לא לבחור בך? כי נאמר שזה אדם עם השפעות מזרחיות, אז יהיה לו הרבה יותר מעניין דווקא לעבוד עם הצד שלי. כי אם מישהו יעבוד כזה עם שלומי או שרית, זה קצת צפוי לטעמי. פעם אחת, אביב ומי שמזרחי יעשו משהו אמיתי ביחד, משהו טיפה חדש, נוגע פה. חשבת שמתישהו תשתתף בתוכנית כזאת? אני ברומן די ארוך, עם סוג של כאלה תוכניות. אבל הפעם, The Voice ענה לי על כל הצרכים. מה קסם לך לשתף דווקא בתוכנית הזאת? דבר ראשון זה להיפגש עם חבר'ה שרוצים לשיר ולכתוב שירים. והדבר השני, שבאמת סוף סוף בפריים טיים, מושבים את אדם ששר מזרחית. עם אדם כמוני, ששר פחות מזרחית. והכל בעצם צף ויש כאן דיונים מאוד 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 חשובים בדוף הישראלי שעוד לא קרו אף פעם בפריים טיים. מה שונה ב-The Voice משאר תחרויות כישרונות שיש? כולם היו מאוד בהלם מהרמה הגבוהה. יש כאן המון כבוד למוזיקה שהצטעה עם ישראל. אני רוצה לשחק איתך משחק אסוציאציות קל. שרית חדד. גואטה. רמי קליינשטיין. ריטה. שלומי שבת. שלומי שבת, גת. באמת? הוא לא עשר בגת? כן. אביב גפן. גפן. וואו. מורכב.